בשבוע הבא בגולדסטאר. חבר'ה, זה אחד המשחקים הכי חשובים. לא להיבהל מכלום. ריבר פלייט, אלופת ארגנטינה. הולך להיות פה טבח. תן לי! וואלה, קטה מספר! תעמוד שם בשקף, it's dead! תמחר! אני מתבייש, תודה רבה לכם. אין לנו מאמן! 50 שנה בכדורגל, רק כזה לא עשו. אכזבנו אותו, וזה לא פשוט. גולדסטאר, ראשון עד חמישי, 8:15, בהוט 3 HD. הוט, טלוויזיה מקורית באמת.